טוב, אז מבחינת ציוד יש לנו פה את ה-ESP קאמרה שאחראי על לשלוח תמונות בזמן אמת, הוא מחובר ללפטופ דרך הווי-פיי. יש לנו גם את ה-Raspberry Pi Pico שאחראי על התפעול של הסרבו, של ה-RFID ושל ה-LCD. הוא גם מחובר לווי-פיי ומתקשר דרך ה-MQTT. בשלב ראשון אנחנו פותחים פה את המוסקיטו ברוקר, ואחרי שסיימנו אנחנו בעצם מבקשים גישה לגוגל דרייב, הרשאה להעלות את התמונות לדרייב. ברגע שקיבלנו את הגישה, התוכנה בעצם בודקת את המאגר של האנשים שמורשים, מורשי גישה. כרגע זה אני, אורן, אילון מאסק ובולט. ברגע זה מסיים את זה, זה מזיק פה את התמונה בזמן אמת. וזה לוחד את הפנים שלי ומסמן אותם. אז אפשר לראות שברגע זה מזהה את הפנים, זה פותח את הסרבו. באותו רגע זה גם שומר את הנוכחות בקובץ CSV ומעלה את התמונה לדרייב. ויש עוד דרך לפתוח פה את הסרבו, שזה עם הצ'יפ הזה, או עם הכרטיס RFID הזה.